בין הרים גבעות ומטרופולין מעלות, אי שם בצפון הרחוק, שוכן לו יישוב קטן בעל 40 משפחות. מצפה אבירים. אחרי שעות ארוכות של נסיעה בין כבישים ראויים ומתפתלים, גם כשממש היינו בטוחים שאנחנו עוד רגע מגיעים, המשכנו לטפס ללא הפסקה. במעלה האינסופי הבנו, אנחנו בדרך ללא מצב. שאלנו את עצמנו מה גורם לאנשים לבוא לגור במקום כל כך קטן ומרוחק, בלי מכולת, בלי צרכנייה, בלי קיוסק, בלי בית בושת, עם שער ובלי גדר. מה יש במקום הזה שכל כך קרץ ל-40 משפחות שבחרו לבוא לגור בו? יצאנו לבדוק. כפי שאתם רואים, הגענו למתחם הפינג-פונג שלנו. בואו ניכנס. תעזור לי עם זה. כפי שאתם רואים, שני שחקני פינג-פונג באמצע משחק סוער. אהלן חבר'ה, אם אפשר כמה שאלות. נתחיל עם שמות. אתה משחק במוחלט אתה? מה לענות מסובב בחייך? איך קוראים לך אדוני? אני אילן, מלך הפינג-פונג. אני דיוויד, מלך הפינג-פונג. בסדר, אז אני מלך מלך הפינג-פונג. כן? אז אני רונלדו. דיוויד עבר לכאן בגלל שהוא חשב שאם הוא יגיע לכאן, הוא יזכה בתואר מלך מלכי הפינג-פונג. מה שהבחור לא ידע, זה שאני כבר גר כאן. תראה, בסך הכל רציתי למצוא מקום הוגן ושוויוני בו אוכל לשחק פינג-פונג עם פרטנרים הוגנים. אבל במשחק האחרון שבו צפיתם לדוגמה, טכנית אני ניצחתי. אבל יש פה אנשים שבוחרים לא לשחק לפי החוקים. תראה, דיוויד לא באמת יודע את החוקים. על פי תיקון מספר 32 לחוק הכדור שנגע ברשת, ברגע שהרשת נעה אפילו ממשב הרוח הכי קל, מזווית של 25 מעלות עד זווית של קוסינוס 25.2, הכדור עובר לצד השני. זאת במידה כמובן שאין גורם שלישי שמשפיע על המצב הזה. כל ילד קטן יודע את זה. הוא ממציא לעצמו חוקים וחושב שכולם יודעים אותם. אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. אם כך, ניתן לראות כי ביישוב יש תשוקה וחשיבות רבה לענף הפינג-פונג. אבל וגנבה לאוזני שמועה שיש עוד זוג ספורטאי במצפה. הכירו את עובדיה וירון. היי עובדיה, אתה לא בכושר! כרגע הם בעיצומו של אימון הכושר השבועי שלהם. אז עובדיה, איך זה להיות רבש במצפה אבירים? בסך הכל בסדר, יש הרבה סקנים פה, מדי פעם נעלמים פה כמה ילדים, כלבים מים לים נעלמים. ירון, מה אתה לא בכושר? היי עובדיה, יא ראש כרוב, איזה שטויות הריצות האלה. אתה יודע כמה רצתי אחרי מי אתמול? בטח, הכלבה הזאת שווה כמו אייפון, לפחות. לפחות. עובדיה, בוא נמשיך לרוץ, קדימה. אנשים פשוטים, נהנים מההנאות הקטנות שבחיים. מה צריך לשבת בבית כל היום מול המסך כשאפשר לצאת החוצה, לקלף בלוטים? Gone to ground. See the splashing of the kingfisher flashing to the water. אחרי סיור קטן, שאלנו את עצמנו מה קורה למי שרוצה לצאת מפה. התלווינו לראי, שרק רוצה לאכול חומוס בפסוטה.
אנחנו הולכים לפגוש עכשיו משפחה שגרה מספר לא מועט של שנים ביישוב. בואו נשמע מה יש להם לומר לנו. קודם כל, מה שמך? אז זהו, שכשהייתי קטנה קראו לי שרה, אבל אז יום אחד חשבתי לעצמי... תמר, איזה שם? תמר, אולי אני אקרא לעצמי כן, אני אקרא לעצמי תמר, כן. ומאז קוראים לי תמר כרמלי. אוקיי, תמר, אז ברשותך... אבל לא כל כך אהבתי את השם, אז אמרתי לעצמי... בעצם לירי זה שם יותר מגניב. אז זהו, מאז קוראים לי לירי. הבנתי. אז בקיצור... אבל השם משפחה שלי כרמלי לא היה נשמע לי משהו, אז אמרתי לעצמי... משי יוהל! אז קוראים לי לירי משי יוהל. אבל אז אמרתי לעצמי... יוכבת זה שם ממש טוב. ומאז קוראים לי לירי יוכבת משי יוהל. למרות שגם אז היה חסר לי משהו, אז... רצפה בת איה! וזה בעצם כל הסיפור. אוקיי, תודה. ושמך, אדוני? אני שמולי. אז זהו, ששמוליק היה נשמע לי קצת כמו קיפוד, אז אמרתי... שמוליק, תתעורר רגע. שמוליק... אולי נקרא לך שמואל? נחמד, לא? אבל אתה יודע, שמואל? חסר עוד משהו. צריך שמואל אין משהו. נראה לי... כן, שמואל אין משהו. שמואל אין... שמואל אין... שמואל אין יב. כן, זה נחמד, לא? שמואל אין יב. אני אוהבת את זה, שמואל אין יב. הנה הבן שלי. שלום לך, אדוני. איך קוראים לך? 58,666 בגימטריה. סליחה? שחר כרמלי. אז זהו, חשבתי... אמא! את לא תשני לי את השם! אתה יודע? לך נורא יתים ארז. רגע, יתים לך ששון. ששון זה שם... חכה רגע, אדוני, ששון זה שם מעולה. אדוני, חכה שנייה. רק שנייה אחת, זה יהיה בול עליך. זה יהיה בול עליך. שנייה, חכה, אדוני, חכה רגע אחד. חכה, אבל חכה שנייה. חכה לי, אדוני. חכה. רצינו לשמוע גם את חוות דעתם של ילדי היישוב על המקום. זהו הכן. כרגע מתרחשת בו חזרה לקראת חג השבועות המתקרב. 3, 4, כל אחד זוכר בין מי הוא? אני חסר רק יותר ויותר לעזור לסביבה אם תהיה בקיאה. עומרי, הם צלמים. למה בחרת לבוא לגור במצפה אבירים? כי איך שנולדתי המשפחה שלי כבר גרה פה, לא הייתה לי ברירה. כי ההורים שלי התמקמו פה. כן, למה בחרתם לבוא לגור במצפה אבירים? זה לא הייתה ברירה, לא הייתה לנו שום ברירה. כן? אני נולדתי כאן, נולדתי בבית שלי. לא בכן. אני באתי לגור באבירים בגלל שיש כאן טבע וגם יש כאן שקט. אני באתי לגור פה כי ההורים שלי. יש לך תשובה יותר מקורית לומר? מה אתה הכי אוהב במצפה אבירים? חברים שאפשר פשוט ללכת אליהם בלי לנסוע. גם כי גדלתי בתוך טבע ושקט, וגם אני לא בדיוק יודעת, אני פשוט אוהבת את זה. אני נולדתי בכפרים ושם היה שקט, אז אני אוהבת. כן, ואתה שמח שאתה גר פה? לא גרתי בשום מקום אחר חוץ מאמריקה, אבל אי אפשר להשוות את ישראל לאמריקה. כאן אין עדי פליטה כמו בתל אביב, כאן אין מכוניות צוענות ורחובות צוענים כמו בתל אביב, וכאן אין ערסים, כאן שקט. איפה יש ערסים? בתל אביב. בכל מקום. ואתה שמח שאתה גר פה? כן, ברור, זה שבוע ממש טוב. כל שבועות עושים מסיבה פשוט ענקית עם מלא אוכל ופעילויות. מה שאני הכי אוהב במצפה אבירים זה שלא שופטים אותך.
לא יודעת. הייתם רוצים שיהיה הרחבה באבירים? לא. מה מצפה אבירים זה מקום ממש טוב. במצפה הילה הייתם? כן? למה מצפה אבירים עדיף ממצפה הילה? אתה באמת כי יש שם אנשים חרא. לא, אתה באמת שואל? אבל הוא יותר גדול מפה. למה לא משהו? כי יש שם אנשים שהם חרות. אמא לא תאהב את זה, כן, תשמע. أنا أكل فلافل كنت أكل فلافل أنا أكل الخرا من احتلال كنت أكل الخرا من احتلال لماذا نحتاج هذا الخرا התחלנו. בוא נצלם פה. בסדר, בוא נלך לכיוון הדואר, ובינתיים יראו את הרחוב, בסדר? כמה ממני רואים? רואים עד לרגליים שלך כמעט, עד לברכיים. סבבה, תראו את הרחוב. כן, בדיוק. אני אדבר פה על העצים וזה. אוקיי. אחרי זה נעבור לשוט של תמר כרמלי. כן. צריך לראיין אותה. בסדר. סבבה, אז נעשה... זה הכל בזמן הליכה, אתה הולך אחורה ומדבר לכיווני, בסדר? אני אעמוד. אתה עומד ואז אתה עוצר בערך 10 מטר מאחוריך, אוקיי? אוקיי, אז אני אזוז קצת לפה, אוקיי. מה שאתה רוצה, תגיד לי פשוט. בסדר, אתה מוכן? וב3 נתחיל ללכת אחורה ונתחיל לצלם, בסדר? בני, יאללה, בני, בוא! 3, 2, 1, אקשן! פה ביישוב, כמו שאתם רואים, יש הרבה... קדימה, תמשיך, נוריד את זה בעריכה, בסדר. מה אתם עושים? תמשיך עם הטקסט. פה ביישוב, יש הרבה עצים, אפשר לראות את זה. יופי, זה טוב, תמשיך עם הטקסט. אפשר לראות. תמשיך עם הטקסט, לבסיס, עובדיה! כפי שרואים, יש הרבה... ביישוב קורים כל מיני דברים, אי אפשר לדעת מה יקרה אף פעם. To the barking of the dog fox gone to ground. See the splashing of the kingfisher flashing to the water. זה עובד? תגידי, למה אתם מצלמים רק את קרישר? מה, אני לא הולך כמו קרישר? ועובדיה, אתם לא מצלמים, אתם גם כן מצלמים אותו. כבר עשו לי את זה. מה עשו לך? עשו לנו שם סטים ומה עוד קאטים אתה צריך לראות כמה הם השקיעו אצל קרישר, אולי לבשו חולצות ודברים כאלה. אני הולך קילומטרים פי 2 מקרישר. הכלבה שלי... מה זה אני? זה אנחנו. אתה ומיכל. אני ומיכל, כן, למה? גם אותה אני... לא אתה ומיכל, מיכל ואני. והכלבה שלי מתפלשת בכל הנבלות, היא מתפלשת. כן. ושל קרישר סתם הולכת. לא. אני פעמיים כפול עושה מקרישר מרחק, מה הוא עשה? אתה יודע למה קרישר הולך פעמיים הלכתי פה, להראות לו שאני קיים, כאילו אוויר, שום דבר. אתה יודע למה קרישר הולך מהר? החבר'ה האלה, זה הכל פוליטיקה. אני אגיד לך למה קרישר הולך מהר. פשוט יש לו את הכלבה קדימה. נו. הוא חייב להגיע. זה בגלל המהירות? לא, לחבר'ה האלה יש להם אג'נדה פוליטית, אני אומר לך. כן, שנים כבר. וואלה? מה עשו? לא יודע, הבחור הזה עם המשקפיים, לא יודע. יאללה, ביי. אמירה, מיכל. ביי. את הקרחת של עובדיה, צלם את הקרחת של עובדיה. צלם. דרמה באבירים. כרגע קיבלנו דיווח על ילדה שנעלמה מהיישוב. אנחנו בדרך לראיין את ההורים של הילדה כדי לשפוך אור על המצב. בוא איתי. שלום, מיכל? כן. את אם הילדה שנעלמה, נכון? כן. גפן? כן. לאיפה את הולכת עכשיו? לאלון גדול.
אולי את יכולה לספר לנו מה בעצם קרה? אני לא יודעת, אני הייתי בבית, הכנתי מג'דרה, ואילן חזר מהפינג פונג ואמר לי שהיא נעלמה, אני הולכת לחפש אותה. אוקיי, מה את חושבת שיכל לקרות? אין לי מושג. אני לא רוצה לחשוב. אוקיי, מקווה שהמצב יסתיים בטוב. גם אני, תודה, אין לי זמן בשבילכם. אוקיי, כנראה הרוחות באמת סוערות. נקווה שהמצב יסתיים בטוב. המצב באמת נגמר בטוב. הילדה נמצאה, אבל כלבה בשם מיי נעלמה, ונשלח צוות חילוץ בעקבותיה. אמרתי לכם, אף אחד לא יכול לנסוע אם אני לא בא. לא, אף אחד לא בא. זה לא מפריע. זה לא מפריע? לכם לא. אבל להם כן. אבל שמעון חושב אותם. אל תראיין אותי, אני בקושי נושם. בסדר, צלם אותה. בוא. ליפשיץ. בוא, תן לו שתי מילים, מה קרה ואיפה הייתם? אדגר, בוא. הגענו עד סוג כזה. נו, תעצור רגע, נו. תעזוב אותי. אדגר, בוא תתראיין. שימון הוא רציני. קדימה, נו, דבר איתו כמה מילים. עשינו סריקה. כן. אנחנו לקחנו... זה תיעוד של היישוב. אוקיי. נו, התחלקנו לשלושות, הרב"שים. כן. אנחנו היינו הקצה הימני, משכנו לכיוון הצוקים, לתוך החורש. כן. באיזשהו כל הזמן קראנו לה, לא שמענו. הגענו לקצת צוקים, שמענו קולות של נערים מלמטה מהמשאבות. התקשרנו לשאול אם מישהו יודע משהו, בדיוק פאורסה מה שמצאו אותה, אז אנחנו... מי זה פאורסה? המפקד חבל שלנו. ואנחנו שמחים שמצאו אותה והכל בסדר ויופי. מה העלות למשטרת ישראל? כושר לרב"שים וליהנות מהנוף. יפה. זהו? פגשנו פה את שני המטיילים שלנו, הולכים ברחוב. בואו נשאל אותם כמה שאלות. סליחה? אם אפשר לעצור אתכם לכמה שאלות קצרות. מה אתם עושים פה ביישוב? האמת שאנחנו מחפשים, עשינו לעשות את ים לים, ואמרו לנו שיש פה איזה שביל פיראטי. שביל פיראטי? נשמע מסוכן. איך אתם מתרשמים מהיישוב שלנו? מאוד מאוד יפה. אהבנו את הסגנון הישן של הבתים. כן? יודעים שהבית שלו ישן מאוד? כן. נבנה בתקופת הפלמ"ח. כבוד יאמר! הלו! מה זה פה? מה זה? טוב, אלה היו שני מטיילים. נמשיך. אם כן, זהו מצפה אבירים. למען האמת, לא ממש מצאנו סיבות מובהקות שבגללן אנשים בחרו לבוא לגור פה. כן, יש אוויר נעים ושולחן פינג פונג, ואם תלכו לאיבוד יטרחו לבוא למצוא אתכם, אבל יותר מזה לא מצאנו. עד עכשיו, תכירו את שכבת י"ב. כפי שמתברר, הסיבה היחידה לבוא לגור כאן. מה יש בשכבה הזאת שמשך כל כך הרבה אנשים? במשך שנים, כל אחד מהם, וכולם ביחד, מביאים אור ושמחה לאורח החיים הקהילתי. שחר, רון, עומרי, ראי, גיא דקל, שר, גיא הורוביץ, כספיר. כן, זוהי נבחרת האבירים האמיתית. הסיבה שבגללה אנשים בחרו לבוא לגור במקום שכוח האל הזה. הם מנהיגנו לעולמי עד, לנצח נצחים תקוותנו. אני לא יודע כל כך איך להגיד לך את זה, אבל אנחנו הולכים. מה זאת אומרת הולכים? זהו, סיימנו פה. מה סיימתם? באמת הולכים? אתם... כן, ממש עכשיו האמת, אנחנו בדיוק... יאללה, נדבר. רגע, אתם עוד לא יכולים ללכת. אנשים צריכים אתכם, היישוב. אתם לא יכולים לעזוב עדיין.
Autobahn on autopilot. Before I touch dirt or kill y'all with kindness, I kill ya. My natural persona is much worse. You've been warned if you've been born or if you conform. Slap up a cop and then snatch him out of his uniform. Leave him with his socks, hard bottoms and bloomers on, and hang him by his balls from the horn of a unicorn. Y'all niggas